פרק י"א. ויהי כל הארץ שפה אחת ודברים אחדים. ויהי בנוסעם מקדם, וימצאו בקעה בארץ שנער, וישבו שם. ויאמרו איש אל רעהו, הבה נלבנה לבנים, ונשרפה לשרפה. ותהי להם הלבנה לאבן, והחמר היה להם לחומר. ויאמרו, הבה נבנה לנו עיר ומגדל וראשו בשמים. ונעשה לנו שם, פן נפוץ על פני כל הארץ. וירד אדוני לראות את העיר ואת המגדל אשר בנו בני האדם. ויאמר אדוני, הן עם אחד ושפה אחת לכולם, וזה החילם לעשות, ועתה לא ייבצר מהם כל אשר יזמו לעשות. הבה נרדה ונבלה שם שפתם, אשר לא ישמעו איש שפת רעהו. ויפץ אדוני אותם משם על פני כל הארץ, ויחדלו לבנות העיר. על כן קרא שמה בבל, כי שם בלל אדוני שפת כל הארץ, ומשם הפיצם אדוני על פני כל הארץ. אלה תולדות שם, שם בן מאת שנה, ויולד את ארפחשד שנתיים אחר המבול. ויחי שם אחרי הולידו את ארפחשד 500 שנה, ויולד בנים ובנות. וארפחשד חי 35 שנה, ויולד את שלח. ויחי ארפחשד אחרי הולידו את שלח 300 שנה, ויולד בנים ובנות. ושלח חי 30 שנה, ויולד את עבר. ויחי שלח אחרי הולידו את עבר 300 שנה, ויולד בנים ובנות. ויחי עבר 430 שנה, ויולד את פלג. ויחי עבר אחרי הולידו את פלג 30 שנה ו-400 שנה, ויולד בנים ובנות. ויחי פלג 30 שנה, ויולד את רעו. ויחי פלג אחרי הולידו את רעו 9 שנים ו-200 שנה, ויולד בנים ובנות. ויחי רעו 230 שנה, ויולד את סרוג. ויחי רעו אחרי הולידו את סרוג 7 שנים ו-200 שנה, ויולד בנים ובנות. ויחי סרוג 30 שנה, ויולד את נחור. ויחי סרוג אחרי הולידו את נחור 200 שנה, ויולד בנים ובנות. ויחי נחור 29 שנה, ויולד את תרח. ויחי נחור אחרי הולידו את תרח 19 שנה ו-100 שנה, ויולד בנים ובנות. ויחי תרח 70 שנה, ויולד את אברם, את נחור ואת הרן. ואלה תולדות תרח. תרח הוליד את אברם, את נחור ואת הרן, והרן הוליד את לוט. וימות הרן על פני תרח אביו בארץ מולדתו באור כשדים. ויקח אברם ונחור להם נשים, שם אשת אברם שרי, ושם אשת נחור מילכה, בת הרן, אבי מילכה ואבי יסכה. ותהי שרי עקרה, אין לה ולד. ויקח תרח את אברם בנו, ואת לוט בן הרן בן בנו, ואת שרי כלתו, אשת אברם בנו, ויצאו איתם מאור כשדים ללכת ארצה כנען. ויבואו עד חרן, וישבו שם. ויהיו ימי תרח 5 שנים ו-200 שנה, וימות תרח בחרן.